השבוע אנחנו קוראים את פרשס תצווה. בפרשס תרומו למדנו על המצווה של הקומס המשכון, ופרשה זו מתחילה בבגדי כהונו. והסוגיה שבה אנחנו עוסקים היום זה סוגיה מרתקת, מעניינת, שתחילתה בבגדי כהונו ובכלי המקדוש, אבל סופה בקיום המצוות כולם. מן המותר בפיחו. תחילת הסוגיה, עיקר הסוגיה, שבס חוף חס עומד א', לא יוכשרו למלכס שמיים אלו אור בהימו תהוירו. והגמורה מפלפלת ודנה תחש. התחש שבמשכון שממנו עשו את היריו יסעים חיית תהוירו חיית תמיו. והגמורה אומרת שבהכרח תחש היה חיית תהוירו, כי אחרת אי אפשר להשתמש בה בסייס המשכון. לא יוכשרו למלכס שמיים אלו אור בהימו תהוירו בלבד. והגמורה דוחה. לא. הדין הזה מן המותר בפיחו, אנחנו עומדים מן הפוסוק, למען תהיה תוירס השם בפיחו, מן המותר בפיחו. והדין הזה נאמר בתפילין ורק בתפילין, וזה לא קשור למלכס המשכון. ואחר כך הגמורה שוב שואלת, מה עם התחש? תוהר או תומי? מסקנת הגמרא שהתחש מין טהור. כותב רבינו בחיי בפרשס השבוע, שבמשכון אנחנו לא מוצאים משי, אף על פי שבגדי משי הם הבגדים היפים ביותר, היקרים ביותר. ולמה לא השתמשו במשי? אומר רבנו בחי, כי המשי מופק, מיוצר על ידי תולעים, והתולעים יש בהם איסור של תלועים, איסור של שרוצים, וזה לא מנמות בפיחו, ולכן לא מצינו שימוש במשי בבגדי כהונו ובמשכון. ומאם תוילס שוני, כותב רבינו בחי חידוש גדול, תוילס שוני זה מן הצומח ולא מן החי בכלל, אז למה קוראים לזה תולעת? אומר רבינו בחי, ואני קורא את לשונו מתוך הקונטרסט שלפנינו, הקונטרסט שאנחנו מוציאים לאור כל שבוע, תוילס שוני אינו עם הגוף התולעת, אלא מתוך גרגרים שהתולעים בתוכם. הפירוש המחודש הזה בתולעת שוני אנחנו מוצאים לראשונה ברש"י. רש"י, פרק א' של הנובי ישעיהו בפוסק י"ח, פסוק שכל אחד יודע. אם יהיו אחת ואיכם כשולם כשלג ילבינו, ואם ידימו כתולה כצמר יהיו. מה זה ידימו כתולה? תולה זה תולעת? אני מצטט את לושן רש"י בספר ישעיהו. כתולה, צבע שצובעים בו אודוים. גרעינים הם, ויש תולעים בכל אחד ואחד. וכן, זה אנחנו עושים גם בדברי הרמב״ם. הרמב״ם בלכס פורדו מפרגים על הלוך הבייז. שני תולעס, כתוב באיזוב של תהרס פורדומו. והתולעס, גרגרים האדומים ביותר, הדוימים לגרעיני החרובים, והם כמו האוג. ותוילס כמו ייטוש יש בכל גרגיר מהם. הרי להם בדברי רש"י בנובי ישעיהו פרק א' רמב"ם מלכס פורדומה, כמו שכותב רבינו בחיי, תולעת שוני זה בכלל מן הצומח ולא מן התולעים בכלל. אבל הרמב"ם סותר את דבריו, משום שבהלכס כלי המקדש פרק חס הלוך י"ג, כאשר הרמב"ם מפרש מה זה תולעת שוני שאנחנו מוצאים בנדבס המשכון, ותולעס השוני הוא הצמר הצבוע בתולעת. אפשר לדחוק בלושן הרמב״ם, אבל פשס דברי הרמב״ם, צמר הצבוע בתולעת. צורך לא מפשיט עשה רמב״ם, שני תולעס של פורדים, זה לא תולעס שוני של כלי המשכון, זה דבר אחר. תולעס שוני זה דבר אחד, שני תולעס זה דבר אחר. ביג דקורנה זה דבר אחד, פורה אדומו זה דבר אחר. אבל מכל מקום אני רוצה לחזור לעיקר הסוגיה. אומר רבינו בחיה, למה לא השתמשו במשי? כי המשי יוצא מתולעים שאסורים באכילה, וזה לא מנמותו בפיחו. אבל מגוף הסוגיה, מה השמה של המסקונס הגמורה? הדין הזה מנמותו בפיחו נאמר רק ברצועי שבתפילין. שרצועס התפילין צריכים לעשות מבהים את הוירה ולא מבהים את המאה, וזה לא קשור לכלי המשכון. כך כותב הרשב"א להד, ישבס חוף חס. מנמותו בפיחו, נאמר רק בתפילין בלבד.
מה דפשיט אלי לרשבו רק תפילין? רבנו בחי הנוקט גם משכון. הרן מסופק. הרן מסכת ראשון הדבוב, מדפי הריף. הרן מסופק, האם אפשר לעשות שויפור? מחיוס תמיוס. או רק ממינים של חיות תאורות שמותרים באכילה. וגם הרן מפרש את הסוגי כדברי הרשבו. הגמור שואלת על תחש. איך אפשר להשתמש באור תחש אם זה תומי? והגמור אומרת לא, הדין הזה נאמר רק לגבי תפילן. ויאף על פי כן המסקונס הדבורים, הרן מסופק, עם שויפו ממינם תומיים כשר או פסול. הרמו תוף קוף פי וו סיף אלף כותב ששויפו מחי את תומיה פסולה. והמוגר אברו מביא שאוי לשבס תמיה על הרמו. למסקונס הסוגי זה נאמר רק בתפילן. מוגן אברום אומר טעות, והוא מצטט את הגמור בקידושן למד היום את א', איסקש כל התוירה לתפילין, כל המצוות הוקשו לתפילין. שם הגמור מדברת בכלל בסוג של מצטעשי של זמן גרומה, אבל בכל מקום אומר מוגן אברום, כל המצוות נלמדו מתפילין, ובכל המצוות יש דין מן המותר בפיחו. שורש מחלויקס בדובר, הרשב אומר רק תפילין, רבינו בחי אומר גם כלי המשכון, הרם מסופק, אבל ההלוכן הקטינן, הרמו, תוף קוף פי ווב סיף א', מוגן אברום שם סיף עוד גמל, גם בשאר המצוות. הרי לן, מחלוק יסר ראשון. נוידה ביהודה, יש שתי תשובות בסוגי של מנמות ובפיחו. מדורי כמה, אורך הים א'. במילים אחרות, הסימן הראשון בתשובס נוידה ביהודה בספר העצום הזה עוסק בסוגיה הזו, והוא מדבר על תפילין שהיו צובעים אותם בחומר שהיה בו, היה בו עצמות של פיל, עצמות שחוקים של פיל, היו מכניסים לתוך הצבע. והנוי דיביו דדן, האם התפילין כשרים או לא? בחלק בעיז, מדור תניון הנוי דיביו דרכה עם סמגימל, יש תשובה נוספת לא של נוי דיביו דן, של בנו הגדול, רב שמואל, שהיה ממלא מקום אביו, היה אחד מגדול ישראל, ויש לו ספר שאל עושה תשובס משל עצמו, שיבה סיין, וגם בשיבה סיין, אורך חיים סמבייז, הוא מפלפל בסוגיה הזו, והוא מדבר גם על תפילין, שעשו את צבע התפילין, או צבע הרצועות, ממינים תמיים, שאינם מותרים באכילה, והם מפלפלים בסוגיה הזו, של מן המותר בפיחו. נוי דיביו דו רוצה לומר, מכיוון שזה רק חזותה באלמה, זה רק מראה, אין בזה קפדה מן המותר בפיחו. מן המותר בפיחו זה רק לצות את הרצועות מאור של בהמת תמיה, אי אפשר. אי אפשר להשתמש במשי, כי גוף המשי מופק ויוצא מתולעים, אבל מה שרק חזותה באלמה, רק מראה, אין בו קפדה של מן המותר בפיחו, כך רוצה. הנוידה ביהודה לחדש, ולכן ראי גדוי לו, תחילס, תחילס, תחילס מופק מן החילזון, והחילזונות הם שרוצים, שרוצי מים, אז איך השתמשו בתחילס? רב שמואל אנדו רוצה להוכיח מכאן, כדברי אביו, מכיוון שזה רק צבע בלבד, אין קפדה בצבע. מכל מקום, כך כותב הנוידי ביהודה, כך כותב בנו הגדול, חזות הבעלמה. ויאף על פי כן רב שמואל אנדו מפרפל, והוא רוצה לחדש שחלוזן התחילס היה טהור. דויחק עצום. הגמור אומרת שהחלזון דוי מלדג, אבל זה רק דוי מלדג במראה, במבנה, אבל ברור שחלזון זה לא דג, וחלוזן זה שרץ תמי. אבל רב שמואל אנדו מפרפל, אולי זה כן היה מותר לאכילה, מה שלא מתיישב על הלב. שאלת שובס דבר שמואל מחשובי האחרונים לפני מאות שנים, קוף סמך בייז, קוף סמך דלד, הוא מפרפל בדיו שכתבו ספר תורה, והיה בזה איסור של יין נסך בתוך הדיו, אם זה כושר או פסול. לפי הנוידי ביהודה זה רק חזות הבעלמה. לא, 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 לא קשור כלל. הדיו זה עיקר ספר תורה, עיקר קדוש ספר תורה. זה הזכרות, זה דברי תורה שכתובים, זה לא חזות הבעלמה כמו התחילס שצובע את הצמר, או מה שהנוידי ביהודה מדבר, שהשתמשו בעצמות של פיל לצבוע את התפילין, כמה מדובר באותיות, וזה גוף המצווה, זה לא צבע בעלמה, ולכן אין כלל הסתירה בין דברי הדבר שמואל, נוידי ביהודה.
אבל מטעם אחר יש להכשיר יין נסך, משום שמנמות הפיך הוא מדבר על המין, זה צריך להיות מן המינם התאוירם, לא שזה צריך להיות ראוי לאכילה בפועל או מותר לאכילה בפועל, כך נר לחוילה. וזה מביא אותנו לרמב״ם אחר, כבר ציטטנו כמה רמב״ם זה יום, רמב״ם קלי מקדוש פרק א' ולא חגים, על שם הרמב״ם מדבר על שמן המשחו, אחד המרכיבים של שמן המשחו זה מור. מה זה מור? מחלוקת רמב״ם ורבד, ואני מצטט את לשון הרמב״ם פרק א' מקלי המקדוש. המור הוא הדם הצרור בחיה שבהודו, חיה מסוימת שחיה בהודו, וזה הדם שלה הידוע לכל, שמתבשמים בה בני אדם בכל מקום. אומר הרמב״ם, דם של חיה מסוימת, והרבד חולק על הרמב״ם, ואני מצטט את לשון הרבד, אין דעתי מקבלת שיכנסו במעשה הקודש, במעשה הקדש, דם, שום חיה ביולום, כל שכן דם חמי חיה תמיה. ולכן אומר הרבד, המור בכלל הוא חומר מן הצומח ולא מן החיים. הרבה אחרונים הבינו שהרבד מתכוון להקשות על הרמב״ם, מנמותו בפיחו. דם אסור באכילה, ובוודאי דם של חיה תמיה, זה לא מנמותו בפיחו. כסף משנה, מיישב את דברי הרמב״ם כמו בכל מקום. ומכיוון שהלשון של הכסף משנה מעניינת עד למאוד, אני קורא את לשונו. זה פושט בפיהו אוילום לא אמר שמור הוא מוסק. סגנון מעניין, פושט בפיהו אוילום. הוא לא מצטט את הקדמוינים, הוא לא מצטט את הרמב״ם, הוא לא מצטט את בעלי התויסס. פושט בפיהו אוילום, כך אנשים אומרים שמור הוא מוסק. מה זה מוסק? מישהו זוכר מה זה מוסק? רק לפני כמה שבועות אמרתי שיעור, שיעור שביעי בעניין פונם חדושויס במחלות אסורות, והבאנו אולי 15 מקורות בשאלה הזו, ופלפלנו וחילקנו, אבל אחד המקורות החשובים ביותר זה הראש, ברוכס, פרק ווב, סמלמד ה', מביא מחלוקת בין יונה ושאר הראשונים. מוסק הוא חומר שחיה מסוימת ממשפחת הצבעים, יש לה בלוטה והיא מפרישה חומר נוזלי, מוסק, והיו משתמשים במוסק בתעשיית הבשמים וגם בתעשיית המאכל. ויש מן הראשונים שפסקו שאסור לאכול את המוסק משום שמקורו בדם, ויש בו איסור דם. ורבן יונה מחדש, פונים חדושס באו לכאן, מקורו בדם, אבל בתהליך טבעי, ביולוגי, הוא הופך לנוזל שקוף, שיש בו ריח אחר, טעם אחר, פונים חדושס באו לכאן, וכבר אין דינו כדם. הוא ממילא אומר כסף משנה, ואני חוזר לקרוא את לשונו. אומר כסף משנה, זה פושט בפיווי למנועים שמורו מוסק, ובאסוגס הוא מביא את הסוגס הרעביד. וכסף מי שמיישב, יש לו אמר, שכיוון שנשתל מצור אז דם, ונעשה כאופר באלמה, והוא בויסם, מריח ריחתו ביויסר, לא מיגורה. נשתל מצור אז דם, ונעשה כאופר באלמה. מה העיקר כבר נעשה כסף משנה? שינוי או עבודה שנעשה כאופר באלמה? או שמה שניהם? אבל קודם כל הוא אומר, אם מור זה מוסק, אז כבר ידענו שזה משהו אחר, פונם חדוש, אז כמו שכותב רבני יונה, הראש מביא אותו במסכת ברוכויס. ומכיוון שנשתנה, זה כבר לא דם, אבל זה עדיין יוצא מן התומי. זה עדיין יוצא מן התומי, מרחה יתומיה. על זה אומר הכסף משנה, אופה באלמה, וממילא אין בו איסור. דברי הכסף משנה תמועים לכאויר, לכאויר. קודם כל הוא אומר, נעשה כאופה באלמה. אבל בדברי הראש מרבן יוני לא משמע שזה כופר, היו אוכלים את זה, זה הוויכוח שם, מותר לאכול או אסור לאכול, לא משמע שזה נעשה כופר בעלמה. ומה בכך שזה נעשה כופר בעלמה? וכי רצועות של תפילין ראויים למאכל, וכי שערות של בהמה ראויות למאכל, וגם הוא אומר שאי אפשר להשתמש בשערות בתפילין, בשערות של מין תמה, כי זה לא מנמות ובפיחו, זה לא צריך להיות ראוי למאכל, זה צריך להיות ממין שראוי למאכל. אז מה בכך שנעשה כופה בעלמה? אבל זה יויצה מן התומה, זה חלק של חיה תמיה. אבל בכלל הוא בטוח שהמוסק מופק מחיה תמיה. אם זה חיה תמיה, אז מה מחלוקת רבני יונה, אם זה מותר או אסור? מה בכך שפונם חדוש שסבור לכאן? אבל זה יויצה מן התומה. לכוי רבני יונה נוקט שהצרי שמפרישה את המוסק זה חיה תמיה ולא חיה תמיה. אבל מכל מקום,
עיקר הסברה של כסף משנה, מכיוון שנשתנה, אין בזה שם איסור. נוי דבי יהודה תמיה, גם רצועות התפילין נשתנו. לא מבין מה שהוא אומר. הכסף משנה מדבר על שינוי מהותי, כימי, ביולוגי, שקורה בגוף החיה. יש דם, ובתהליך טבעי, בחיים חיותה של החיה, דם הופך להיות מוסק, כמו שחזל אמרו, דם נאחר ונעשה חולוב. זה שינוי מהותי, זה שפונים חדושיס. אור זה אור. נכון, רצועות התפילין זה אור מעובד, אבל אור זה אור, ושינוי על ידי בני אדם לא משנה את הדבר באופן מהותי, ולכן הקושה של הנוידי ביהודה, וזה בעצם הנוידי ביהודה בעצמו, לא קשה. ומנתם זה אני מסתייע גם אחסם סויפה, אחסם סויפה תמיה, איך אנחנו משתמשים במשי לעשות מעיל של ספר תוירה, חגורה של ספר תוירה, פרויכו של אורן קוידש, הלו, מנמותו בפיחו. אומר אחסם סויפה, זה נשתנה. המשי בעצם לא השתנה, הוא מעובד. לקחו משי גולמי, ועשו מעיל, עשו בגד, אבל אין כאן שינוי מהותי, משי נשאר משי, אור נשאר אור, לא קשור לכסף משנה בכלל. אבל כל הקושה של אחסם סויפה לא מתיישבת על ליבי, שהרי זה אפילו לא תשמישן מצווה, זה תשמישן של תשמישן, תשמישן די תשמישן, אין מצווה בעצם, לא בפרויכה של אורן קוידיש, אין חפצה די מצווה שעשוי ממשי, זה רק תשמישי תשמישן, וזה לא חפצה די מצווה, לא תשמישי קדושי ולא תשמישי מצווה, ולכן לא כל כך ירדתי לדעתו של אחסם סויפה, מה כל הקושיה הזאת, ממה שאנחנו משתמשים במשי, לא עושים ממשי שום חפץ דמצו. אבל הנוידי ביהודה, וגם אחסם סויפה, מפקבקים ברמו ועל המוגן אברום, והם חולקים והם אומרים, שלא מצינו מנמותו בפיחו, אלא בתשמישי קדוש, ולא בתשמישי מצווה. כל אחד יודע מה ההבדל בין תשמישי קדוש לתשמישי מצווה. תשמישי קדוש זה ספר תורה, תפילין ומזוזות, דברים שיש בהם קדושה. תשמיש המצווה זה כמו ציצס, שויפו. תשמיש הקדושה אסור להכנס לבייס המחץ או לבייס הכיסא, בתשמיש המצווה מותר. הם תפילין לא נכנסים לשיעוטים, אבל הם ציצס מותר. והנוידי ביהודה וסם סויפה טוענים שלא מציעים למנות ומפיחו, אלא בתשמיש הקדושה. דהיינו, ריצו שבתפילין ובייס המי גדוש, ולא בשויפו. יש מקום לפלפל, בסוגיה של אין קטגו נעשה סנגו, והרחתי בסוגיה הזו, ממינחס או שם מוידים בחלק הראשון, בהלכה שויפה, הגמור אומרת, כיוון ששויפה בא לחפר, כלפנים דומי, מכיוון ששויפה בא לחפר, עלם יסור בראשון הזה, כמו מה שבפנים בבייס המקדוש, בהיכל, בקודש הקודשים, אז אולי זה כמו תשמיש הקדוש, אבל זה רק סברה בעלמה, כי בסופו של דבר, שויפה, זה תשמיש המצווה, לא תשמיש הקדושה, וזה רמה אחרת. אבל הרמו מבוסס על הרן, וזה תורוסם של רבסנו ראשונים, ולכן אני אומר, הקושיה מייל של ספר תורה, זה בכלל לא קושיה. כי זה גם לא תשמיש המצווה, זה רק תשמישן, די תשמישן. ולכן, לא קושו מידו. אבל רב שמואל לנדאו בתשובה שלו, חלק בייז, מדור תניון הרחי המסמן גמל, שואל קושיה גדולה מדויפין של סוכה, שמבוע בסוכה דף חוף גמל, שאפשר לעשות מפיל דויפין של סוכה. ודויפין של סוכה זה חלק של מצווה סוכה. זה חפצי דמצווה ממש. סוכה ללא דפנות איננה סוכה כשרה. וזה הלוך על המושה מסינה, שתיים וטפח, שלוש וטפח. אז איך אפשר לעשות דויפין לסוכה? מפיל. זה לא מנעמותו בפיחו, כך שואל הנוידי ביהודה, וגם מפה רב שמואל לנדאו רוצה להוכיח, תשמיש המצווה אין קפדה, רק תשמיש הקדושה, אבל עוד פעם, הוא בא לחלוק על המוגרבום, על הרמו ועל הרן, רבנו הגדול, רבנו ניסים, הם זכרו את הגמור בסוכה דף חוב ג' זה מביא אותנו לסיפור מעניין. אז רב שמואל לנדאו בתשובה שלו רוצה להוכיח נגד המוגרבום, תשמיש המצווה אין להם קפדה מנמותו בפיחו. דויפן סוכה. בהגו הכותב, לאחר שונם רבויס,
נסגל עלי חילוק בסבור, והוא כותב סברה מעניינת. מלמות הבפיחו זה רק דברים שבהכרח הם מבעלי החיים. בעלי החיים יש במינם תוירים ובמינם תמיים. מלמות הבפיחו אומר צריך לקחת בעל חיים שמותר באכילה, לא מן התמיים אלא מן התוירים. אור בהכרח בא מבעלי חיים. אין אור בטבע אלא מבעלי חיים. תפילין צריכים אור, ולכן יש דין מנמות בפיחו בהם מתומיה ולא בהם מתואל ולא בהם מתומיה. שויפור, שופרות לא גדלים בעצים, שויפור בכך בא מחיה, ולכן יש חי סטואל וצחי סמס. מנמות בפיחו צריך לקחת שויפור מחיה תוארו, אבל דויפון של סוכה אפשר לעשות מן העצים, מן האבונים, מן המתכות, מכל דבר, וזה לא צריך להיות בעלי חיים. מה שלא צריך לבוא מבעלי חיים אין בו דין מנמות בפיחו. ורב שמואל כותב לאח לשונם נסגל לי חילק בספורה, וזה לשון מעניינת. חילק בספורה מחדשים, זה לא מתגלה. מה? נסגל לי חילק בספורה. ואני אומר שרב שמואל לנדאו גילה טפח וכיסה טפחיים. יש ספר ברכס מוישה, ספר שנכתב על ידי אחד מתלמידי הנוידי ביודיש, שכנראה היה חבר של רב שמואל לנדאו, בנו של הנוידי ביודיש, הגדול תלמידיו. ברכס מוישה נכתב על ידי רב מוישה קרמר, שהיה תלמיד של נוידי ביהודה, והוא כותב בספר שלו, שמעתי מהגאון רב שמואל בן אדוננו הנוידי ביהודה, שאביו בא אליו בחלום, ובחלום הנוידי ביהודה גילה לבן שלו שהקושה שלך על אמור נברום לא קשה בסברה הזו, כי אין דמנמות ובפיחו אלא דבר שבהכרח מה מבעלי החיים, מה שאין כן דויפן סוכה שלא צריך מבעלי החיים. אז משה קרמר שמע מרב שמואל בנו של נוידי ביהודה שסברה זו אבא שלו גילה לו בחלום. ואני חושב רב שמואל לנדאו משום מה לא רצה לספר על החלום, אבל מאידך יש פה רמז עבה. נסגל לי חילוק בסבורה, גילוי בחלום הדאבה בוי. משום מה הוא לא רצה לספר את הסיפור, אבל משה קרמר הופך להיות עוד יותר מעניין. והוא כותב, שמעתי את הסברה הזו ואת הסיפור הזה, והלכתי לחבריי בבית המדרש וסיפרתי להם, ובאותו לילה, הנוידי ביהודה בא אליי גם כן בחלום, והוא ביקש ממני לכתוב את הדברים ולפרסם אותם. שתי חלומות שעליהם מעיד ברכס מוישה בסברה הזו שכותב רב שמואל לנדאו, ולכן, ואכן, מדובר בסברה מחודשת עד למאוד. ואני חושב ש... זה מיישב כמה וכמה קושיות. אז עסקנו בתפילין, זה העיקר, זה הגמורה בשבס, בית המקדש, ההווה מיניה של הגמורה, רבנו בכי, משם עברנו לשויפור, רן, רמו, מוגן, אברהם, תשמישי בית הכנסת, דויפן סוכה, ועכשיו אנחנו מגיעים לנר שבס ונר חנוכה. האם מותר לדליק נר שבס נר חנוכה? ממינים אסורים. במשנה דף חוף עומד בייז, אין מדליקן בשמן קיק. מה זה שמן קיק? הגמור בחוף אלף עומד אלף אומרת, אוף אחד, יש אוף ששמו קיק. היינו רוצים לדעת, אוף תור או אוף תומי, חולן סמך גימל, בסוגיה של קשה סויפס כתוב להדיש הקיק הוא אוף תמה. וגם הוא אומרת למה היא מדליקה משם הקיק, כי זה לא נמשך אחרי הפתילה. בלאו הכי, אם לא הסברה הזאת, היה אפשר לדליק נר שבס. אבל למה? מנמות בפיחו. שאלה שכמה וכמה אחרונים שואלים. רב שלמה קלוגר כתב ספרים כל כך רבים, שאף אחד לא זוכר את כל הספרים של רב שלמה קלוגר. היה מגדולי האחרונים, וכתב אולי יותר מאשר כל שאר האחרונים. לא בדקתי את זה באופן מדעי. אחד הספרים החשובים של רב שלמה קלוגר זה שנויס חיים. בשנויס חיים יש הקדומה דרך חיים, ובדרך חיים יש דרכים רבות. דרך א' בדרך חיים, שהוא הקדומה לספר שנויס חיים של רב שלמה קלוגר, הוא מפרפר נר חנוכה שיש בה תרובת של שומן חזיר. האם אפשר להדליק נר חנוכה? אז עוד פעם, שמן קיק זה נר שבס,
רב שלמה קלוגר מפרפל בנר חנוכה. האם הם דומים זה לזה? רב שלמה קלוגר רוצה לחדש סברה. הוא היה פלפלן גדול וחדשן עצום. מלא חידושים. והוא אומר, אין קפדם על עמות הפיכו אלא בחפצה שקיים ועומד ועושים בו שימוש חוזר. אבל נר שבס או נר חנוכה שקלה על ידי קיום המצווה, אין בו קפדם על עמות הפיכו. זה מנעין לך. וכי דרשין ענתה מדקלו, מדובר בדין דיורייס מנמות בפיחו. רב שלמה קלוגר מפרש שזה מעין ביזוי מצווה. לא יפה שיהיה מצווה שעשוי ממין תמה, אבל מכיוון שזה קלה ונשרף, אין קפדה של מנמות בפיחו. לאחר איזה חידוש שאין בו כל הכרח ומנעין לנו, זו מנעין לך. הבייס יצחוק היה דור אחד אחרי רב שלמה קלוגר, גם הוא מגדול לגליציה. תשובס בייס יצחוק, רבי יצחוק שמלכס, יורד עשר מקוף ממי, הוא רוצה להביא ראי אל רב שלמה קלוגר, ממגילה סויטו, מגילה סויטו שנמחקת על המים, במים המעוררים. התויסס בסויטו יוזיין ומדבייס מצטטים מן הירושלמי. לא כותבים מגילה סויטו, אלא על קלף של בהמת העורר, ולא בהמת המי, למה? אם האישה אומרת, אינני שויסו, נמצא שם שמיים כתוב, על אור בהמת המי. ולכן אי אפשר לכתוב מגילה סויטה על אור בהמת המאה. אומר אבי יצחוק ראיה גאונית, הלו מה הטעם? למה כתוב בירושלמי? אם תאמר אינני שויסה, השם שמיים כתוב על דבר תמה. משמע שאם אנחנו יודעים בוודאות שהיא כן שותה, ועל ידי קיום המצווה השם קלה, מוחקים את זה לתוך המים, לא היה בזה קפיד, זה הראיה של הבייס יצחוק. אי אפשר שלא להתפעל מהמעוף של גדוי לגליציה, אבל הרבה פעמים אפשר לפקפק בספרה, אבל המעוף זה מדהים, ראיה גאונית, מסוית את אף יוזיין, תויסס בשם יושלמי, אבל יש לפקפק, יש לפקפק. וזה מביא אותנו לתשוב שואל המיישב, שואל המיישב היה בן גילו, בן גילו ובר פלוגתר של רב שלמה קלוגר, שניים היו גדוי לדור, רבי יוסף שאול נתנזון, רבי שלמה קלוגר היה בברוד, רבי יוסף שאול נתנזון היה בלמברג, בלבוב. מדור את עניונה, חלק א' סימן עין ווב, בבחרותי למדתי הרבה הרבה שואל המשב, הספר הזה נתן לי הרבה השראה והרבה חשק ללמוד, גאון עצום היה. מדור את עניונה, חלק א' סימן עין ווב, הוא דן בסנדל של חליץ, האם סנדל של חליצה צריך להיות מאור בהמת העורר? לא מצינו בשום מקום. נעל זה נעל, סנדל זה סנדל. הוא שואל מה הם מרמות בפיחו, זה חפץ דמיצה, מקיימים מיצה בסנדל של חליצה. רבי יוסף שאול נתנזון גם היה חדשן גדול, אבל החידוש הזה יותר מתיישב על הלב, והוא אומר, הקפדה מרמות בפיחו זה רק במצוות חיוביות, שהם תמצס אבוידה סוכל, תפילין, שויפור, בגדי כהונה שבמקדוש, אבל סנדל של חליצה שרק בא להתיר את היבומה לנישואין, זה לא מצח יובס שרובץ על האדם, זה מצח יומס. יבומה צריכה או ייבום או חליצה כדי שתוכל להתחתן. במצוות כאלה אין דין מנמותו בפיחו, כי יויצה בדובר גט. מותר לכתוב גט על קלף של חי התומיה, בהם התומיה, זה לא צריך קלף גם בהם התוירה. כי גט זה כמו סנדל של חליצה. זה לא מצווה שרובצת על האדם שהוא צריך לקיים, מצווה שיש בה אבוידס אלוהיקים. השאלה של סנדל של חליצה, שואל הנויד ביהודה. תשובה שלישית, אבן העזר, מדורי תניונה, קוף נום בייס, קוף נום גמל, קוף נום בייס כתב האבא, וקוף נום גמל כתב הבן, והם מביאים את שתסבן אותם, תויסס יבומס קוף בייס, שצריך דווקא סנדל של אור בהמה תוארו, כי הפסוק אומר, וענעל לכו תחש, ולפי מסקולן זה גמור, תחש זה בהמה תוארה, אז נעל צריך להיות בהמה תוארה, שואל לנו דיבוד, ולמה לא נאמר בפשטות, משום מנמותו בפיחו, למה רבנותם צריך לחדש מכוח פסוק בדברי הנביאים ולא בדברי תוירו ומה הם מנמותו בפיחו כך שהוא לא יודע ביהודה אומר השואל המיישב
מצווה שכל עניינה רק להטיל לנשואין, זה לא מצווה של עבודה זוכר, של רובץ הקרקפת דגברה, אין בו דין של, של, מן המותר בפיחו. ובדרכו הוא מתייחס גם לשאלה של שמקיק בני השבס. זה כבר קצת דויכה, כי בני השבס זה כן חיוב, אבל מכיוון שכל החיוב של השבס, או כבוד שבס, או, או שולם בייס, וזה לא אבוידס השם לכשעצמה, אין בו דין של מן המותר בפיחו, כך רוצה לחדש השואל מיישב. וממילא, נופלת הקושיה של נר שבס, אבל מה עם נר חנוכה? יכול להיות שבנר חנוכה אכן יש דין של מונה מוטה בפיחו, כי שמקיק אנחנו עושים בנר שבס, ולא לגבי נר חנוכה. אבל מגיל הסויטה לחורי זה דומה לסנדל של חריצה ולגט. אבל במגיל הסויטה יש אולי בעיה אחרת, כי זה כן, זה קדושה. זה פשע שבתוירו, שיש בו אסקורויס, צורך עניין זה תשמיש הקדוש או תשמיש המצווה. לכל זה תשמיש המצווה, זה רק מצווה שקורס הסויטה, אף על פי שיש בו פרשה שבתוירו. אבל זה לא נועד לקריאה, זה לא נועד ללימוד, אלא למחיק על המים. לכל זה תשמיש המצווה. ואם זה תשמיש המצווה, זה דומה לסנדל של חליצה ולגט. כי זה רק נועד לבדוק את הסויטה במים המעוררים. כך לכאור מסתבר לא אימא. וזה מביא אותנו לקושיה הגדולה והעצומה שרבים הנכונים שואלים. פתחנו את השיעור בדברי רבינו בחי, רבינו בחי אומר, לא מצינו משי בבגדי כהונה, כי משי מופק מתולעים, וזה לא מן המתו בפיחו. אבל גמור מפורשת במנוחס דף למד ט, שאפשר לעשות ציצס ממשי. צמר פישטם פותרים בין במינם בין בשאין המינם, אבל בגד של משי אפשר לעשות ציצס של משי. זה לא מן המותו בפיחו. וציצס, אומנם לא תשמש קדושה, אז לפי הנועד ביהודה, זה לא קשה, אבל אנחנו פוסקים כמו רמו, כמו מגן אברום, כמו רן, במסכת ראש השונה. אז איך אפשר לעשות ציצס ממשי? אולי, לפי השואל המיישב, כשאנחנו מצרפים את השואל המיישב, ומאמין חסכינוך הידוע בסמין שין, במצל שין חוב דלד, המחסינוך אומר שבציצס ובסוקה אין פסול מצבור בעבירה, כי הם רק כמו מצוות קיומיות. אתה לא צריך להטיל ציצס, אלא אם כן יש לך בגד של דלת קנפס. ולכן לדעס, המחסינוך המצווה לא רובץ את הקקפתא דגברא, וכך כותב גם לגבי סוקה. אז אם אנחנו מרחיבים את השואל המיישב עוד טיפה, זה מאוד מתיישב בסנדל של חליצה ובגט. פחות בנר שבס, פחות בציצס. מכל מקום, לפילפ שמולנדו, כל הקושיות הן מיושבות, משום שלפילפ שמולנדו רק מה שחייב לבוא מבעלי חיים, יש בו דין מן המותו בפיחו. כל דבר שאפשר להביא לא מבעלי חיים, אין בו דין מן המותו בפיחו. ציצס לא חייב להיות מבעלי חיים. גם פשטן, פשטן זה צמח. מן הצומח ולא מן החי. אמנם צמר זה מן החי, אבל שאר המינים פותרים אם זה ממין הבגד. ולכן לא בהכרח צריך מנמות בפיחו. זה הסברה שהוא כותב לגבי דויפן הסוכה. אבל לפי השואל המיישב אפשר לפרפל גם שמכיוון שמצוות האלה לא רובצות בהכרח על כל אדם, אתה חייב בסוק רק כשאתה בא לכל סוד הסקווה, אתה חייב בציצס רק אם אתה בא ללבוש דלת קנפס, ולכן טעם נוסף שאולי אין באלה דין של מן המותר בפיחו. אז פלפלנו מעניין לעניין, מסוגיה לסוגיה, בסוגיה מרתקת זו של מן המותר בפיחו, שיש לו קשר לפרשס השבוע שבו אנחנו לומדים על תוילס השוני ועל בגדי הכהונו. יש מדרש תנחומה בפרשס השבוע, הפרשה מסתיימת עם הקטוירס. כתוב במדרש תנחומה, אין בכל הקורבנות חביב כמו הקטוירס, תדע לכו, שנעשה משכן וכל כאלו,
ושוחט עשה קרבונס והיקרא ואורך על המזבח וסדר עשה שלחון ועשה מנורה ואת הכל ולא יורדו שכינו עד שהקטירו עשה קטוירס. ומכאן שהטוירס חביבה מכל הקורבנות כולם, אבל בתנחום לא מפורש למה, מה חביבותה של הקטוירס יותר מכל הקורבנות. הסוד הזה מתגלה בזויר חלק ג' ריש חוב ד'. ולאז דבות למייסונה ביעלמי כקטוירס דיו קשורי דדינה ברחמי עם ריח נחויח באף, אומר הזויר, הקטוירס קושרת מדס הדין במדס הרחמים, והיא משפיעה הרחמים בתוך הדין, ולכן אין דבר שיכול לבטל מגיפה כמו הקטוירס, כי הקטוירס עם ריח נחויח באף. האף תמיד מסמל מדס הדין, וחורו אפי בוחם, חרוין אף זה מידס הדין, אשר נשבעתי באפי זה מידס הדין, וריח נכוח זה רחמים. ריח נכוח באף מוכיח שזה מידס הדין ביחד עם רחמים, ולכן הקטוירס כל כך חשובה, והיא הסגולה הבדוקה ביותר, החשובה ביותר לביטול של מגיפות. הרמב"ן כותב, רז שנמסה למוישה רבנו שהקטוירס עוצרת מגיפה, בפרשס השבוע כותב את זה רמב"ן, קטורת עוצרת מגיפה כי הקטורס במידס הדין שנאמר ישימו קטורו באפכו, ישימו קטורו באפכו קטורס מידס הדין, כך כותב הרמב"ן. הרמב"ן רומז והדברים מפורשים יותר בארי הקודש לקוט התורה של הארי בפרשס וזוי סברוכו, על אותו פסוק שהרמב"ן מצטט, ישימו קטורה בפכו ראש הטבס יאבויק, שהוא ייחוד הוויה ואלוקים, כי יאבויק 112 זה הגמטי של אלוקים ביחד עם הוויה, וזה ישימו קטורס בפכו, וזה סוד הקטורס למטיק כל הדינים. כמעט שנתיים שמגפת הקורונה משתוללת עם עליות וירדות, הרבה פעמים חשבנו שכבר יצאנו מן המגפה, היא כבר מאחורינו, והיא חוזרת שוב ושוב. מוטציות חדשות, וריאנטים חדשים. אנחנו לא במצב חמור כמו שהיינו לפני שנתיים, אבל לדאבון נפש עדיין אנשים מתים. אחד האנשים הכי קרובים אליי, חולה מאוד. וצריך להתפלל. חיים לירון בן איתה אידיס. ועדיין צריך לעורר רחמי שמיים. אנשים נפטרים, אנשים חולים. ואני חושב, צריך לקיים את דברי הזויר ודברי הארי, לומר פרשס הקטוירס בכל יום, כי הזויר יודע מה שהוא מדבר, והוא כותב, ולייז דה בוטל מויסונה באלמה כקטוירס. הזויר אומר, אין דבר יותר חזק מזה. ומי לנו? על מי אנחנו סומכים? הוא מתאר על הרשבי, בזויר. יש המון סגולות. לייז דה בוטל מייסונה באלמה כקטוירס, כך אומר הרשב"י, כך כתוב בזויר, והארי הקודש מסביר את הדברים. ויש עוד זויר בחלק א' דף ריש למד, בשעס מנחה ידוע שזה מידס הדין, ובשעס דה מנחה דין השאר יבי באלמה, ולכן דוד המלך אומר על שעס מנחה בפרק קוף המעלה ותראים תיקן תפורוסי קטוירס לפונך ומסס קפי מנחס עורב. הבאתי הרבה פעמים בספרים שלי בסיכלס על מוידים, בסיכלס על הטוירו, מה שכתוב בסדר הגרו על אשלו אבולוציון, על הפסוק בגבירויס יש ימינוי, שואל אגון, גבורויס זה דין, ימין זה רחמים, שמאל דרך ימין מקרבס, איך דין ורחמים הולכים ביחד, אומר אגון, זה הסוד של בגבורויס יש ימינוי, והרחמים הגדולים ביותר הם דווקא אלה שיוצאים ונובעים ממידס הדין, ולכן מסביר אגון, אומרים אכל כלחיים בחסד, בבחס הגבורויס. ברכה שנייה של שמונה עשרה, ברכה שנייה של תפילה סמידה, זה ביחס הגבורס, גבורס זה דינם, שם אומרים אחר כך חיים וחסד. והרחתי בסוגיה הזו בעיקר בסיכלס על סוכס, אבל אני לא רוצה להיכנס עכשיו בהליכות גדולה לדברים שעסקנו בהם הרבה בעבר. אני רק אומר, קטוירס זה סגולה גדולה ביותר לבד אל מידס הדין, ובפרט בשעס המגיפה. שבס פייטס, יש גמורה פלאי ביותר.
הגמור מספרת כי שמשה רבינו עולה למרום, הוא עולה לשמיים לקבל את התורה, והמלוכים מתנגדים, והם שואלים, מה לילוד איש בינינו שירד בחזרה לעולם השפל? תנו הויתכו על השמיים. והקודש ברוך הוא מזמין את משה, החזר להם תשובה, חויז בכיסי כבוידי. אחר כך הגמור מספרת בשבס דף פייטס עומד א', כל אחד ואחד נעשה לו אויב, כולם נהיו חברים של משה רבינו והתחילו להחניף לו, וכל מלאך גילה לו סוד. ואף מלאך המובס מוסה לו ידוב השנמה, וייתן עסק תורס ויחפר אלוהם. אילאב דה אומלי מנו יודה. אם לא מלאך המובס גילה לו את הסוד של הקטורס, שקטורס מבטל את מידס הדין ומבטל את מגיפות, איך משה ידע? שואל הרי הקודש לקוט את הערב בפרשס השבוע, בפרשתנו, בפרשס תצווה. מה זאת אומרת? אם לא מלאך המובס גלה לו, איך מוישי ידע? מוישי ידע כמה דברים שהוא שמע ממישהו אחר, ולא מלאך המובס, קיבל תורה מפי הגבורו. אולי הוא ידע את זה מהקודש ברוך הוא. מניין לנו שמלאך המובס גלה לו את סוד הקטורס. מסביר הרי סוד גדול ורעיון עמוק ביותר. מלאך המובס יונק את החיוס שלו מן הקטורס. זה החיוס של מלאך המובס. כי מלאך המובס עוסק במידס הדין. זה החיוס שלו. קטורס, והקודש ברוך הוא לעולם לא יגלה ליצור אחר מה סוד הקיום של יצור אחר ממנו. קודש ברוך הוא בוראת אלום הוא כדי על מנת שיתקיים, והקודש ברוך הוא לא מגלה לפלוני את סוד החיים של אלמוני, ולכן היחיד שיכול היה לגלות למשה רבינו הצודק תורה זה מלאך המובס, כי זה סוד הקיום של מלאך המובס. כך מסביר הרי, הקודש ברוך הוא לא יגלה לאף אחד את סוד הקיום של יצור אחר. מלאך המובס הוא זה שמסר למשה רבינו הצוד של דין ורחמים ביחד, איך אפשר לבטל את מידס הדין. ומשה רבינו ידע להשתמש בו כדי לבטל את המגפה. כל אחד זוכר את הגמור בברוכס דו זיין. אומר רבי שמוע בן אלי שפעם אחס נכנסתי להקטה תורס לפני ולפנים וראי זה הקסריאל. כה השם צבוע שיוי שבקסרים. והקודש ברוך הוא פונה לכהן גודל במי שמוע בני בורחייני. ומה הברכה שלו? שיגוי לו רחמך הוא על מידוסך ובדסנאי גמונו במידס ורחמם ולי ביואי מלי. רק פעם אחת בכל השס, שס ירושלמי, אין סיפור דומה לזה שהקודש ברוך הוא מבקש מבשר ודם לברך אותו. ומה הברכה? שיגוי לו רחמוב על מידס הדין. זה היה בשעס הקטורס ביום הכיפורים. נכנסתי לאקטי קטורס. זה לא דברים מקריים. במקרה הוא אקטי קטורס. זה קשור לקטורס. כי הקטורס מבטלים את כל הדינים ומוררים רחמיה עם משמיים. וכשהכהן גודל רבי שומן הרי שנכנס לפני ורבנים להקטי קטורס, אז זה הזמן הראוי. זאת העבודה הראויה, שיגוי לו רחמכו על מידוי סכו, כך נראה לאני הזדהיתי. אז זה בקטורס, אבל רבים מגדול ישראל אומרים שהסגולה הזו קיים גם באמיר ההספה של סקטורס, וכך מפורש בזוהה, וכך כתוב בספר קו החיים של רב חיים פנאצ'י בסימן י' ז', כך אומר בן איש חי בפרשס מקיץ, ולא רק גדולי ספרד. הבני הסוסך, אגרת הפרח, הלמד ווב, אומר שכשאומרים את הפרשה של פיתר מקטוירס, זאת הסגולה לבטל מגיפות ולבטל גזירס ולאויס. אז בתחילת הקורונה, כתבתי מכתב, וזה מודפס בספר מנחס אושר על מגיפת הקורונה, וחזרתי על זה הרבה פעמים, שאני מבקש מכולם להקפיד, בפרט בתקופה הזו, לומר פרשה סקטוירס, בכל יום ויום, כדי לעורר רחמי שמיים. שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו ונדע רק בסוילס טויבס וישועס ונחומויס, ושנזכה לישועס אלומים במהרו ויומנו אמן.